יחדיו הינה פעילות של תנועה ודמיון מודרך לפתיחת שיעור באווירה נעימה. הפעילות יוצרת אצל התלמידים שקט פנימי, רוגע, איזון וריכוז לשיפור הלמידה, למניעת אלימות ולאורח חיים בריא. סדרת התנועות המודגמת בסרטון משלבת את טכניקת הטאי צ'י, נשימה מלאה וקינזיולוגיה חינוכית. התנועות קלות לביצוע ומומלץ למורים לתרגל עם התלמידים כל בוקר. בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו נפתח את הבוקר בפעילות יחדיו. נשב בקצה הכיסא, ידיים מונחות על הרגליים, הגב שלנו ישר אבל משוחרר. נעצום את העיניים ונתרכז בנשימה. ננשום נשימת בלון אל הבטן ואל הגב. הנשימה מלאה. מתמלאים, מתרוקנים. מתיחות. נמתח את הזרועות והגוף כאילו התעוררנו משינה. מעגלי נשימה. שאיפה, נשיפה. נדמיין שאנו מחבקים את השמיים. אדמה ושמיים. ידיים מושכות שהיא אדמה בשאיפה ודוחפות בנשיפה את השמיים. קצות האצבעות מושכות איתן את קרני האור. אנחנו חשים שהאור ממלא אותנו דרך הראש, הכתפיים, הלב. בנשיפה האור יורד אל האדמה. כדור אנרגיה. נניח את כפות הידיים מול הבטן ונדמיין שאנחנו מחזיקים כדור אנרגיה. בשאיפה הכדור מתרחב. בנשיפה הכדור מצטמצם. האות א'. מכדור האנרגיה בשאיפה, יד ימין שעולה היא היד של האות א' שפונה לשמיים, והיד השמאלית היא הרגל של האות א' שפונה לאדמה.
בנשיפה ידיים חוזרות לכדור ומתחלפות. מדמיינים את הידיים ארוכות מאוד, כמו א' גדולה. מעגלי לב, התכוונות. נצייר עם כפות הידיים מעגלים. עוצמים עיניים והנשימה שקטה. נדמיין. מה אנו מאחלים לעצמנו היום? נבחר מטרה שנתכוון אליה. הצלחה בלימודים, יחסים טובים עם חברים, ביטחון עצמי, הרגשה פנימית טובה. עננים. נניע את הידיים זו אחר זו במעגלים החוצה. נדמיין עננים שטים בשמיים. נבדוק שהידיים עולות מול אמצע הגוף, מול האף. שמש וירח. כף יד ימין מביטה מעלה, מחזיקה את השמש, וכף יד שמאל מביטה מטה. נחליף בין שמש לירח. שמש, ירח, שמש, ירח. הפכים משלימים וחיוך. נסלסל את הידיים זו בזו ונפתח לכנפיים עם חיוך רחב. קו האמצע. הידיים מסמנות את קו האמצע של הגוף. באיטיות רבה אנחנו חשים מאוזנים, ממוקדים, שלמים ושלבים. נדמיין בתוכנו שמש גדולה, מאירה בקרניה, מחייכת באהבה, מחבקת, מדגדגת, ומאירה אותנו ליום חדש. כל טוב ויום נפלא. הפעילות משפיעה עליי מאוד על הרוגע שלי וההתרכזות שלי בכל השיעורים. אני מרגיש שאני רגוע ושלב, ואני יותר שקט, ויותר טוב לי, יותר נעים. מרגישים רוגע ומאוד רוצים להמשיך. זה עוזר לי בריכוז של הלימודים. אני מתחברת לתנועות וזה עוזר לי להירגע. למשל שילדים שהם עצבניים לפעמים, אז הם יכולים לעשות את התנועות וכך להירגע. כשאני מעצבנת אז זה יותר מרגיע אותי. כל אלה לוקחים יותר בקלות וכל פעם חושבים על השיעור ונרגעים. לאחר הלימודים אני פחות עצבני ואם יש שיעורי בית אני יכול יותר ללמוד שאני מרוכז. אני
יוצאת מהלימודים בהרגשה טובה.